הגעתי לטיפול הרופא בדק אותי כדי לטפל במה שהוא היה צריך לטפל. אמר לי, תקשיב, יש לך גידול וכדאי שתטפל בו מהר, ואומנם אסור לי להגיד את זה, אבל נראה לי שהוא גם כאילו סרטן, ממאיר אבא היה לבד, לא היה סתם בדיקת חותם, טיפול פשוט. לא יודע שאתה הולכים לשמוע בצורה. תוך שבועיים כבר היינו בתוך הסרט הזה עמוק. עולמות ונשמות ואת ארצו היחידה, גם כי ילך בגיא ביסם לא? כל הכבוד לך שהלכת את כל המפות הזה עם כל הגדל. אוכל. גם ליאב כל הכבוד לך שהלכת. וואלה, ממש, אני כל הסרטן. וגם בשבילי אבא זה, מאז שאימא שלי נפטרה, זה העוגן של חיי. כבר בטלפון שדיברתי עם אמא, אנחנו החלטנו שתי החלטות. באותה שיחה כשהתקשרתי מהבדיקה מיד, החלטנו שאנחנו לא מסתירים כלום מאף אחד, והחלטנו שעד כמה שאפשר, החיים ימשיכו כרגיל. אני חושב שזה גם גרם לזה שזה ההתייחסות בבית, לפחות זה מה שאני מרגיש ב8 חודשים האלה, ההתייחסות לזה היא כאתגר לא פשוט, אבל זה משהו שקורה. וזה ישר משפיע, כשרואים את האבא חלש, שזה גם בימים הראשונים זה שוק מאבא חזק, אבא שלנו, החזק, הכל יכול, פתאום לראות את אבא חלש. אני כל הזמן אומר שאנחנו לא היינו עוברים את זה ככה, אם לא אתם, כמובן, הראשונה זאת אמא, אבל מבחינתן שנינו, אם לא אתם, אז זה היה לנו הרבה יותר קשה. הכוח של הילדים זה פשוט דבר שנותן המון כוח, והשמחה של הבית, וזה שהבית לא מרגיש שזה עננה כבדה רובצת עליו, אלא בסך הכל אנחנו בטוב. תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו ככה, ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים ומעל גגות הכוכבים, והזמן עובר בלי פחד, ואני הולך לפגוש אותה בגן העדן. תתארו לכם קצת אושר, כי הוא כל כך נדיר כאן, עיר מגניבה בתוך החושך, ושנינו בסמיכה, והיא מלטפת אותי. מבחינתי אבא הוא המשענת שלי, וזה לימוד ענק בשבילי בשנה הזאת, להיות גם לעזר לאבא. יש את הרגעים האלה, אבל הרגעים האלה, כשאתה מסתכל עליהם כאילו בתוך מכלול, אתה אומר, וואלה, הרגעים האלה מקדמים, הם חלק מהמסע. אם זה לא היה קשה, אז לא היה מציף כל מיני דברים. שאנחנו לומדים מזה, שאנחנו מקבלים מזה. לקח לנו קצת זמן להבין את זה, אבל אחרי כמה זמן החלטנו שאנחנו מוציאים את המקסימום איפה אנחנו? לאן אנחנו נוסעים? ולא לחשוב, לשבת מול הים ולא לדאוג, לתת לראש לנוח הפיצוצים. אני התחננתי לקדוש ברוך הוא, התחננתי אליו, צרחתי אליו, ביקשתי ממנו שיעשה את זה ברחמים. לא שאלתי למה, רק אמר, כן שאלתי כאילו, כן היה לי רגע כזה בהתחלה. אני זוכרת את עצמי כאילו, אומרת להשם, לא, ביגע, לא תיגע ביגע, אז ייקח ותיגע. במסגרת הקשיים, אני חושב שהדבר שלי הכי קשה, חוץ מהסיפור הפיזי, זה באמת דווקא לעזוב את העבודה, חשבתי שיהיה לי יותר קשה, אבל מה שבאמת היה לי הכי קשה זה הנושא של הצבא. הוא תופס מקום מאוד משמעותי בחיים שלי לפני, ועכשיו אני בטוח שכל מי שמסיים תפקיד כזה של מג"ד, הוא מרגיש שירד ממנו איזה משהו מטורף של אחריות, וזה קצת גם
זה קצת גם חבל, כאילו אתה מרגיש שאתה בעשייה ושאתה עובד קשה ואתה חלק ממשהו גדול וזה, פתאום אתה לא בזה.